שלום לכם. רבים מאלה שבוודאי עוקבים אחרי הסרטים שלי שמו לב שלעיתים מזומנות אני חוזר על דברים שעשיתי פעם, על כלים שהשחזתי, על עופות שפרקתי, וודאי הייתה השאלה, למה אני בכלל עושה את זה? כאילו חסרים נושאים להציג אותם. ובכן, נגעתי את זה בסרטי האחרון, אני קורא לזה קיבעון מחשבתי. לפעמים אנחנו ננעלים באיזושהי מחשבה ואנחנו עובדים בצורה מסוימת ולא משנים כלום, וכך זה לתקופה ארוכה. אני מרבה שותק באינטרנט, מה שקוראים בעברית מרשתת, ואני אוהב לראות איך אנשים אחרים, מה הראש שלהם, מה הם חושבים. בין היתר, גם בנושא חומוס. כמו שראיתם לא פעם ולא פעמיים, אני אחפש דרכים לפעמים קצת משונות איך לקלף את הקליפה. מדוע לקלף את הקליפה? אני מקלף את הקליפה. בתעשייה לא מקלפים קליפה, מכיוון שזה מוריד מהמסה, מוריד מהמשקל, מוריד מהנפח, וזה פחת. ופחת אף אחד לא אוהב, אף אחד לא אוהב להפסיד. בבית אני אעשה מה שבא לי. אני חושב שחומוס צריך להיות חומוס ולא קליפות של חומוס. ובפעם האחרונה שעשיתי חומוס גם הדגמתי שיטה קצת משעשעת, להכניס את הגרגרים אחרי הבישול לתוך גרב וללחוץ על הגרב ולקטוש אותה על מנת שהקליפה תרד. עלה לי רעיון מסוים בראש, ניסיתי אותו, נראה לא רע, ואני אשתף אתכם ברעיון הזה, אבל זה יהיה רק מחר. כי היום אני צריך להשרות את זה, החומוס חייב להיות מושרה ל-24 שעות, עם סודה לשתייה, ומחר, אחרי שאני אשטוף את החומוס, אנחנו נמשיך ונראה מה אני עושה, איך אני חושב שהדרך להסרת הקליפה הרבה יותר מהירה ממה שעשיתי עד עכשיו, כי זה לקח לי המון זמן, זה לוקח שעות, כי זה אחד אחד אחרי הבישול, ואם זה חומוס שהולך לפלאפל אז זה בלי בישול וזה עוד יותר קשה, ולכן אני עושה מה שאני עושה. אז זהו, אז כרגע מה שאני אעשה, נתחיל מאפס, כלומר שטיפה של גרגרי החומוס, ותוך כדי כך כמובן נוציא את כל הפגומים. הסרת הקליפה, יתר על כן, כתוצאה מההטפחה והסרת הקליפה צצים ועולים גם אלה הפגומים שאנחנו לא רואים אותם כאשר הם עדיין עם הקליפה, ולכן זאת גם סיבה טובה מדוע להסיר את הקליפה. הגרגר שאני משתמש פה הוא גרגר גדול, הוא גרגר קמחי. הסיבה העיקרית היא מכיוון שאני משתמש ב... מי חומוס אחרי הבישול, אני עושה מזה מרק חומוס נפלא, ומגרגרים קטנים כמו הבולגרי או ההדס לא מקבלים את הקמחיות כמו שאני רוצה שתהיה, ולכן אני מעדיף להשתמש בגרגרים הגדולים. כמובן שגם יותר קל להוריד את הקליפה. אז אנחנו נפנה לשלב הראשון, שזה כמובן השטיפה והוצאת את כל אותם גופים זרים שנמצא בתוך החומוס. אוקיי, אז אנחנו נשפוך את החומוס בתוך הפיילה. דרך אגב, אני משתמש בפיילה מפלסטיק, מסננת פלסטיק, וגם מקל כף עץ לערבוב, לא משתמש במתכת בגלל הסוד על השתייה. טוב, פה יש לי גרגר שעל פניו הוא נראה גרגר לא יפה, חייב למצוא את מקומו באשפה. די קצת לשפשף אותם אחד בשני, לחפוך קצת חיפוק להוזיק. אתם רואים שהמים משנים את צבעם למים אחורים. יש פה עוד גרגר אחד,
המים ממש מרחים. אחרי פעמיים שלוש, המים אמורים להיות מים נקיים. זאת ההזדמנות עכשיו להוציא את כל המזיקים למיניהם. נעליף אותם. כמו שאמרתי קודם, בוודאי ובוודאי לאחר שריעה של 24 שעות אנחנו נגלה מתחת לקליפות עוד גרגירים לא ראויים לשימוש. אם אתם רואים שיש הרבה מאוד גרגירים, א' אפשר להחזיר, לדרוש החזר כספי, וב' פשוט לא לקנות שם יותר את הגרגירים, כי סביר להניח שהם מחזיקים שם כמות גדולה מאוד ומחפשים דרך להתפטר מהם. כמובן שאני עדיין מוצא גרגירים לא יפים. אם אנחנו לא נוציא אותם עכשיו, הם פשוט גם לא תופחים אחר כך, בגלל שהם פגומים לגמרי. טוב, מקווה שזאת השטיפה האחרונה. מה שאני עושה אחר כך, אני דרך מסננת, אסנן את הגרגירים על מנת שכל המים יתעומם. נזוג מים נקיים, נוסיף קף של סודה לשתייה, ובעוד בערך 8 שעות אנחנו נראה איך המים, באמת הגרגירים תופחים והמים נעשים מאוד מאוד עכורים. ובשלב ההוא, או הבא שיבוא, כמו שאני אומר, נחליף את המים, נשים מים נקיים, ואני שוב אשים כפית הפעם, לא כף, כפית של סוד לשתייה, על מנת שימשיך לתפוח, ו... כדי שהוא נוכל מחר לטפל בחומוס. להודות על האמת, אני לא מרוצה מהחומוס הזה. תראו כמה גרגירים פגומים יש, וכמו שאמרתי, זה עדיין לא עושה. כמות המים שאני שם היא בערך פי 2 בגובה מהגובה של הגרגירים, מכיוון שהגרגירים, כמו שאמרתי, תופחים. ומבחינה משקלית, כמובן כתוצאה גם לספיחת מים, מה שנקבל, נקבל מכפלת המשקל של הגרגירים. יש לי פה קילו, אז המשקל של הגרגירים יהיה בסביבות 2 קילו 100, 2 קילו 200. טוב, אז כרגע זה הגרגירים. והם ילכו למנוחה, ואנחנו נפגש יותר מאוחר. אוקיי, לאחר 8 שעות של שריעה בסוד על השתייה, המים שוב נעשו מים אחורים, ואני אשטוף את החומוס שוב מהמים, המלא מים נקיים, אסיף, כמו שאמרתי, כפית של סודה לשתייה, וניפגש בבוקר ונראה מה שלום הגרגירים. במצב הזה
לו היו פגומים, הייתי רואה אותם, הנה, מצאתי פה אחד. גרגר פגום. הנה הוא. אני משער שבתעשייה אף אחד לא היה עושה את זה, אף אחד לא היה חופש את הפגומים האלה. מה שראו בפעם אחת ראו, ובזה מסתיים הסיפור. מכיוון שאני עושה בבישול ביתי, אז וזה לבני ביתי, או לסביבתי הקרובה, אני מרשה לעצמי להקפיד הקפדת יתר, על מנת שכל הגרגירים שלא אמורים להיות, לא יהיו. הנה, עוד אחד. כמו שציינתי בהתחלה, היות ואני מוצא פה כמות גדולה מדי של גרגרים פגומים, סביר להניח שאני לא אחזר לאותו מוכר ואני אקנה ממנו בפעם הבאה, כיוון שאני מאוד מאוכזב, ברור, ונחפש מקום אחר. אז זהו, אני הולך לשטוף את הגרגרים. בינתיים אנחנו רואים פה שיש קליפות שכבר מתחילות להשתחרר עוד לפני הבישול, ובוודאי לפני המפגש בבוקר. טוב, עכשיו נוסיף, טוב, כמובן כמו שאמרתי קודם, החומוס, שטפתי אותו פעמיים שלוש, נוספתי לו מים נקיים, ועכשיו נוסיף כפית של סודה לשתייה. קראתי במקומות כאלה ואחרים שיש כאלה שמבשלים במי השריה כי זה נותן טעמים. היות ואני מוסיף סודה לשתייה, אין לי כל עניין להשתמש במי סודה לשתייה. לכן בבוקר אני שוטף שוב היטב את הגרגירי החומוס, ומים נקים לגמרי אני מבשל. לא משתמש במים, במי שריה שעמדו בלילה. עכשיו אני רוצה להעיר הערה שאני יודע שהיא תקומם את כל אוהבי הטבע והטבעונים למיניהם. אחד הדברים שממליצים הטבעונים זה להשרות את גרגירי החומוס ל-48 שעות, אפילו 72 שעות, עד הנץ הניצנים של הגרגירים, ויש הנבטה של הגרגירים, ואז להשתמש בחומוס הזה, והוא יותר בריא. בוא נאמר כך, זה פשוט לא טעים, וזה בלשון המעטה. מרק שבישלתי מהגרגירי חומוס המונבט היה חמוץ, בכלל לא הזכיר חומוס, ובוודאי החומוס שהכנתי מהגרגירי המונבטים לא הזכיר בכלל את החומוס שאנחנו כל כך אוהבים. אז כמובן כל איש וטעמו, אבל אני לא אתנצל, לא אגיד צר לי, אבל זה פשוט לא לטעמי. אני מעדיף את החומוס מהגרגירים לבישול, לתחינה, ובזה מסתיים הסיפור, ולא הנבטות למיניהם. אז ניפגש בבוקר. בוקר טוב לגרגרי החומוס, אנחנו ביום שמחורת, בבוקר שמחורת, אנחנו רואים שמתחילה כבר קציפה לעלות מהגרגרים. בשלב הזה, כמו שאמרתי אתמול, הגרגרים הכפילו את גודלם. לא רק שהם הכפילו את גודלם, אלא שכתוצאה מהכפלת הגודל, גם הקליפה מתחילה להיסדק. הנה, פה אנחנו רואים, הקליפה מתחילה להיסדק. וזה יעזור לי בכילוף של הקליפה. לגבי הכילוף, אנחנו תכף נראה איך אני עושה את זה. חלק כמובן אני אצליח לקלוף, חלק ימשיך לבישול, ושם בוודאי ובוודאי יהיה קל יותר לקלוף. אז כרגע מה שאני אעשה, כמובן צריך לשטוף את הגרגרים מהמים, מימי השריה. כמו שאמרתי, והסתכלתי דווקא היום שוב באינטרנט, דווקא גדולי הסו-קולד מומחים לחומוס משתמשים במי השריה לבישול. אני חושב שזה קצת טעם לפגם, כיוון ש
הטעם של המים הם לא לעניין. אז נלך לשטוף את הגרגרים. טוב, אנחנו עכשיו נער את הגרגרים. המים פה די נקים, מאוד נקים, מאוד די נקים. רציתי להראות לכם את אחד דרי הרחוב שברח מפה. רואים את החור הנחמד הזה? זו אחת הסיבות גם ששמים סודה לשתייה, כיוון שכל מיני דרי רחוב כאלה לא אוהבים סודה לשתייה והם נמלטים החוצה. מובן שאנחנו לא משתמשים בגרגרים האלה. כמו שציינתי אתמול, אני אוהב את הגרגרים הגדולים דווקא בדל הקמחיות שלהם. הנה יש לנו עוד פגום אחד. עכשיו כבר נעשה, ניתן לגרגרים נראות טוב. נסתכל על אפשרות של עוד אילו דגומים להוציא אותם. על פניו נראה שהם טובים מאוד. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לשלב של שלב הפיצוח. אני לוקח מיקסר, את המיקסר שלי, מחבר לו ולישה K. המטרה שלי זה לשבור את הגרגרים, לא לטחון אותם, לשבור אותם, ועל ידי כך לנתק כמה שאפשר קליפה מהגרגרים, כתוצאה מהחיכוך גם של ה מלוש הזה וגם של הגרגרים בינם לבין עצמם. אני לא משתמש במקצפה מכיוון שאז הגרגרים ייכנסו למרכז המקצפה ויעמדו על מקומם או יסתובבו על מקומם. לגבי המשקל של הגרגרים לאחר ההדפחה או השריה, שקלתי כרגע והמשקל הוא באמת כמו שאמרתי אתמול 2100. כמובן היה את הפחת של הוצאת הגרגרים הפגומים, אבל זה בעיקרון מכפלת המשקל לאחר השריה כמו בספיחת המים. טוב, פה נרכבתי, תכף נראה אותו, הרכבתי את המגן של הגרגרים, כי בפעם האחרונה שעשיתי את זה הייתי צריך לרדוף אחרי הגרגרים ברחבי הבית. זהו, זה המגן שלי, ונצא לדרך. מי שרוצה גרגרים שלמים על מנת להוסיף למשאושה או למסבכה או בכלל, אז פשוט צריך לקחת חלק מהגרגרים ולבשל אותם לחוד, ואז הוא אומר אם נשאר עם הקליפה או אפשר להוריד את הקליפה אחר כך, אבל המטרה שלי כאן זה פשוט לרסק אותם ולהיפרד מהקליפה כמה שאפשר. ניתן את זה לעבוד איזה 5-6 דקות ונראה מה תהיה תוצאה. אם נתקרב, זה בעלית כאן. אפשר לראות פה על הקפנות את החלק מהקליפות ואת הליבה של הגרגרים. זו הסיבה שאני לא אשטוף במה
אחרים, אני פשוט ארתיע ואבשל את הגבירים כך, כך שכל הנשקע, כל השברים יישארו בתוך הנוזל ולא ירדו במים, אם אני עכשיו אני אדם לשלוק את זה. שהמלוש עצמו מלא בקליפות, וכמובן גם הגרגרים כולם עטופים בקליפות מעופפות. כמו שאמרתי, אם יהיו גרגרים שיהיה עליהם עדיין קליפה, בגלל החיכוך ותחילת ירידת הקליפה בבשול, בוודאי ובוודאי אנחנו ניפרד מהקליפה. ובמקום לתרוח 3-4 שעות כמו שעשיתי עד עכשיו, ראינו שתוך 3-4 דקות קיבלנו שברי גרגרים והסרת הקליפה מהגרגרים. ונעבור לבישול. טוב, זה הסיר שלי. נעביר את הגרגרים עם כל התחולה, כולל הקליפות, כולל הכל, כמו שכמו שאמרתי, כתוצאה מהשיבור של הגרגרים יש לי פה המון ליבות של החומוס, וחבל לי פשוט לבזבז אותן. ואחר כך תוך כדי בישול, תוך כדי ציפה של הקליפות, המשקע שאני רוצה שישאר יישאר, והקליפות יפנו את מקומן. זהו. נמלא מים פה. כמובן שצריך להשגיח ברתיחה, כיוון שנוצר קצף מאוד מאוד גדול ושלא יגלוש החוצה יותר מדי, צריך מדי פעם לקחת מצקת או כלי כף גדולה שטוחה ולקפות את הקצף. דרך אגב, גם קראתי באיזשהו מקום שלא מורידים את הקצף אלא משאירים אותו. בסדר, אז ניפגש על הגז. טוב, נעלינו על האש מה שנקרא, ויצאנו למסע של בישול. אנחנו רואים שם מים אחורים, זה כתוצאה מהשיבור של החומוס. אני, כמו שבניגוד להתחלה ששם היו מים של לכלוך, אלו מים של השיבור, וכמובן שאני משתמש במים האלה, לא מסנן את זה, ו... נחכה לרתיחה ולכיפוי. אוקיי, בוא נראה מה קורה פה עם ידידנו. יפה, יופי של מערום. מה שאנחנו רואים פה, וזה מה שיפה בריסוק על ידי המיקסר, זה שהקציפה תפסה פה את הקליפות, ועכשיו פשוט תענוג להרים את הקליפות עם הקציפה ו... לשכן אותן בכיור. מי שחושש שיברחו לו גרגרי חומוס, א' זה בטל ב-60, דבר שני, פשוט להעביר את זה דרך מסננת גסה ולאסוף משם גרגר אחד או שניים סוררים שברחו. טוב, אנחנו שוב נעלה מלמטה, גרגרים וקליפות. פעם נאסוף את זה במסננת. טוב,
שאתם רואים, המון קליפות, פשוט רווח נקי של עבודה. כמו שאמרתי, צריך לעמוד ולהשגיח, כי אחרת תהיה פה גלישה נוראה, אלא אם כן משתמשים בסיר מאוד מאוד גדול יחסית לחומוס, ואז הבעיה נפתרת. טוב, כמו שאתם רואים, אנחנו כבר הגענו למצב רתיחה, ובשלב הזה גם כל המשקעים מלמטה עולים למעלה, ולכן קל יותר לגרוף. כשתעשו את הניסיון הראשון בצורה הזאת, תראו כמה זמן מרוויחים מהאי צורך לקלוף גרגר גרגר בצורה ידנית. בוודאי שאחרי צינון עוברים על המסה ולראות אם אפשר עוד קליפות לאסוף, אבל זה כבר יהיה בטל בשישי. יופי של מילה. אוקיי, מתחילת הבישול ועד עכשיו עברו כ-3 שעות. אפשר להוריד את החצי שעה הראשונה, כי חצי שעה הראשונה זה היה כיפוי ותחילת הרתיחה. מה שנעשה עכשיו, נעשה שני דברים. קודם כל, נצנן גרגר. הקליפה ממש עפה ממנו. ונמאח אותו ונראה, הנה, בבקשה, הגרגר ממש נמוח, ממש נמוח, ודאי שהוא לא חייב להפוך למשחה, עדיין הוא שומר על איזשהו מרקם קצת קשה. עכשיו השאלה היא, איך אנחנו מצננים את הגרגרי חומוס? דרך אחת היא פשוט להוציא את הגרגרי חומוס דרך מסנן ולצנן אותם במים קרים, וזה קצת לא לעניין, כי אז אנחנו מאבדים המון מהטעם של החומוס. הדרך השנייה שאני משתמש בה, אני פשוט ממלא את הכיור במים. יש לי פה פקק, תמחות ממשיכה, ואני ממלא מים. עכשיו יש בעיה, והבעיה היא לא קשורה לא לחומוס ולא לסיר, קשורה למשקל. אנחנו מאוד אוהבים דברים מעוצבים, אחד מהם זה קיור מאוד יפה מנירוסטה. הצרה הצורה איתו, בגלל שהוא עשוי מפח, הוא מאוד מאוד גמיש. וזה אומר שאם אנחנו מעמיסים משקל כאן, ואני הולך למלא פה מים ולשים פה סיר ששוקל איזה 6 קילו, עם החומוס והמי בישול, מה שקורה הוא נלחץ כלפי מטה, ואז הדפנות שלו, זו סטיפה אחורה, זה הכתפיים שלו, הם מודבקים מסביב עם דבק, פה מסביב, ואז כשאני לוחץ, הכתפיים יש להם נטייה לעלות למעלה, וכתוצאה מכך להינתק מהדבק, ואז יש לנו זרימה של מים פנימה לתוך הארון של המטבח. הבעיה היא שמי שבונה את זה הוא פשוט לא עושה דבר שהוא מאוד מאוד בסיסי, מה שהיו עושים פעם כאשר היו מציבים כיורים
וזה לשים איזשהו צינור תמיכה שהכיור יושב עליו, כמו שהיו עושים פעם. וזה מה שאני עשיתי, ואני אראה לכם, למרות שזה ממש לא קשור לחומוס, כדאי שתיתנו את דעתכם גם כן למי שיש לו כיור מנירוסטה. אנחנו רואים פה את המוט, כאן, את המוט שהוא למעשה ידית של טוריה. אם שומעים ממש זז, זה בגלל שאין עליו עכשיו עומס. שומעים את הפח. כאשר אני אשים פה את הסיר ואני מלא אותו מים, הפח הזה ישקע ואז התמך הזה יחזיק אותו. ולכן לכל אלה שיש להם את הכיורים מפח, יש נזילה, זאת הסיבה מדוע חייבים לשים את הקורה הזאת. אז זה באשר לכיור. מכיוון שאני אשתמש בבקבוקים של מים מינרליים, אז על מנת לא לטעות ולשתות מי ברז, כי אנחנו רוצים מים מינרליים, אז כדאי לרשום על הבקבוק מי ברז. זהו, נכניס את הבקבוק לפה. נכניס את ההסתדקות של הקרח. דבר נוסף שכדאי לעשות זה גם לערבב את החומוס בתוך הסיר, גם משחרר חום וגם כמובן מחליף את החומוס שנמצא במגע עם דופן הסיר, עם החומוס שנמצא במרכז הסיר, ואז מזרזים כך את הצינון. טוב, מה שאני עושה עכשיו, במקום אחד אחד, פשוט אני מציף את החומוס ועוד קצת מים רותחים, שגם ככה הייתי עושה את זה בשביל שיהיה לי יותר מרק, ואז הקליפות פשוט צפות מעל המים, ואני יכול לאסוף אותן בלי להתעסק עם גרגירים בודדים. שוב, מי שחושב שזה כבר מעל לקוחותיו, יכול להסתפק בהוצאת הקליפות הראשונית לפני הבישול, או גם כאשר הייתה עליית הקצף תוך כדי תחילת בישול, ושם נלכדו המון קליפות, אז גם בזה הוא יכול להסתפק, ולא להתעסק יותר עם החומוס. אוקיי, אחרי שגמרנו עם המשחק הזה של הקליפות, או סאגה הזאת עם הקליפות, מה שמעניין אותי זה מה הפחת שנותר כתוצאה מההסרה של הקליפות, וכמובן כל אותם גרגרים פגומים שהתגרעו אחרי הבישול. קרוב לחצי קילו, 440 גרם, זה מה שהיה בשני קילו אחרי בישול, אחרי הדפחה, סליחה, אחרי הדפחה. ופה יש לנו 450 גרם של פסולת. לכן אני אומר שכאשר עובדים בצורה תעשייתית, אף אחד לא יעשה את זה, אף אחד לא יעשה את הקליפות האלה, אף אחד לא יתחיל לחפש בגרגרים איזה פגום, איזה לא, מה שרואים בעיניים בזה זה מסתיים, וזהו. מה שאני אעשה עכשיו, אני אחלק למנות את החומוס שנמצא בתוך הסיר עם הנוזל. אני לא לוקח את הנוזל, אבל אני מרטיב את החומוס וככה אני מקפיא אותו. יש לי פה קופסאות במשקל של, אני רוצה להגיע למשקל של 200 גרם, לא מעבר לזה.
וזאת למעשה מנה. וכאשר אני מכין חומוס עם טחינה, אז לוקח מנה של חומוס, מוסיף לה 30% טחינה, ובונה ככה את המנה. אני שם 200 גרם גם מהסיבה הזאת שאפשר לסגור את הקופסה. אם אני אתקל בקליפה, נראית לעין, בוודאי שאני לא אשאיר אותה, אני זרוק אותה. אבל כמו שאמרתי, אני לא מתעסק יותר בקילוף יחידני. זהו, זה מה שאני עושה עכשיו. אוקיי, אז כמו שאומרים במקומותינו, סוף מעשה בצלחת חומוס. אבל לשם כך, כמובן אנחנו צריכים להכין חומוס. אז יש לי פה את הגרגירים, הכמות ששקלתי והם בקופסה. לימון טרי, סחוט טרי. כמו שאמרתי, אני מעדיף מסחטת יד מאשר לחצנים למיניהם, כיוון שעם מסחטת יד אני יכול להפיק את מלוא המיץ בלי ללחוץ את הקליפה. בלחצן של חצאי לימון גם סוחטים את הקליפה ולפעמים הלימון יוצא יותר מריר. טוב, זה יעמוד בצד. נכניס את הגרגירים. כמו שראינו קודם לכן, אני מוציא עם תרבד מחורר את הגרגירים מתוך הנוזל, ולכן יש גם נוזל עם הגרגירים. אין בזה פסול, גם ככה אנחנו מוסיפים נוזלים אחר כך. לזה אני מוסיף כפית מלח, השלמת טעם בסוף, ובסביבות רבע כפית כמון. משהו כזה. זהו. מה שעושה עכשיו, אני אקטוש את הגרגירי חומוס. כמו שסיפרתי קודם, אני אוהב לצפות בכל מיני סרטי אינטרנט למיניהם, בנושאים שאני, אם אני מוציא קליפה דרך אגב אני מוציא אותה, לא מחפש קליפות, אבל אם נזדמן אז אני מוציא, על כל מיני דרכים להכנת חומוס, מזרח ירושלים, שכם, רמאללה וכיוצא בזה. זה די משעשע לראות שכאשר מופיעה מצלמה אז פתאום מתחילים להוציא את העלי והמכתש ומתחילים לקטוש את החומוס, וכשהולכים פתאום צצה מאיזשהו מקום המכונה ומתחילים לטחון עם מכונה. טוב, איש באמיתותו. טוב, כרגע מה שאני עושה, אני מרסק את הגרגירים. אני לא מועך אותם לרמה של משחה, אני אוהב גרגירים, חומוס גרגירי. טוב, עכשיו נוסיף לזה שום. כמו שאתם רואים, אני שם שלושה שני שום. יש מי שיטען שזה הרבה, אני מאוד מאוד אוהב שום. מוסיף מאוד מאוד לטעמי. שוב, אני לא מועך אותו עם כל מיני מועכים למיניהם, כי אני רוצה להפיק ממנו את המדרב ולא לסחוט ממנו את הנוזלים, ואז שהשום יהיה כמו סמרטוט. אם נשארות חתיכות אז גם לא סוף העולם, אני קוטש אותם בכל מקרה. זהו.
לא? האמת שבגלל שאני משאיר את זה גרגירי, אני גם לא יותר מדי מתעסק עם המעיכה של החומוס, כי בכל מקרה אחר כך אני מוסיף טחינה, יותר נכון עכשיו אני מוסיף את הטחינה ונמשיך למעוך את החומוס ביחד עם הטחינה. פתחתי את הנושא, עדיף לבחוש מלמטה, כמו שאמרתי, בגלל לא אמרתי, בגלל משקעים של המצקות הטחינה שנמצאת במקרר. בערך 30% ממשקל החומוס. מי שמעדיף יותר, שם יותר או פחות. הרבה יותר צמיג וגם יותר נוח להמשיך במעיכה של הגרגירים. עדיף שהלימון יהיה מאוד מאוד קר, כי אז הוא משמש גם כאמצעי קירור. אם נראה לכם שהחומוס דליל, אז אפשר להתחיל עם חצי מכמות החומוס, אבל אם הוא נראה לכם דליל זה נכון, אבל אני אראה לכם אחר כך חומוס שהכנתי אתמול, שעקב המצאותו במקרר גם הטחינה וגם החומוס סופחים נוזלים וסופו של דבר הוא מתמצק הרבה יותר ממה שכרגע זה נראה לעין. אז אם מוצאים את החומוס במיידי אז בוודאי שנעשה אותו הרבה יותר מוצק, אבל אם הוא הולך לשחות במקרר אז דלות זה בסדר. נתאם את ידידנו. לא רע, נוסיף לו עוד קצת חינה. קרח, כן, יש פה קרח בפנים, אני פשוט מקפיא בקבוקים ואחרי זה מפשיר אותם, גם לשתייה קרה וגם כל הדברים שדורשים תוספת של נוזל קר.
לא משנה איזה מים מינרלים משתמשים, אבל כמו שאני אומר, אני מקפיא אותם. אוקיי. על פניו נראה טוב. שוב, מי שטוען שהחומוס של ההוא והחומוס שזה הכי טוב בעולם, זה הכל אינדיבידואלי. או יותר נכון סובייקטיבי. יפה. זה לגבי החומוס הזה. לגבי החומוס שהכנתי אתמול, תראו כמה שהוא מוצק. ממש, ממש מוצק, בניגוד לחומוס הזה שהוא דליל. אבל כמו שאמרתי, מחר הוא יהיה ברמת מוצקות של החומוס הזה. זה לגבי החומוס. לגבי החומוס לאכילה, יש לי פה חומוס שהוא למעשה מהבישול של החומוס. יש פה כמובן גרגירים וכמובן כל השיבור של החומוס ומהבישול, מה שאנחנו רואים פה ממש חומר ביצקי, זאת אומרת כל אותם פירורים למיניהם שנשברו והתבשלו והתפרקו וכיוצא בזה, אותם אני הפכתי למרק. בסך הכל לא צריך פה לתרוח יותר מדי, כל מה שצריך לעשות זה להוסיף אם צריך מים, כי בכל זאת זה מאוד מאוד סמיך אחרי הבישול. קצת אבקת מרק לטעם, מלח, פלפל, ואם רוצים עוד טיבול כזה או אחר, כמון או מה שיהיה, ומעלים על האש ונהנים. אז זהו, סיימנו את המסע של הגרגרי חומוס. אני מקווה שאני החכמתי, לכם זה משהו הוסיף, ולהתראות.